כן, אנחנו באים אחרי ניצחון חשוב, וגם היו חגיגות מעבר לרגיל, וזה בסדר, אבל יש לנו את חוק ה-24 שעות. אחרי 24 שעות אנחנו באים ומתפקסים במשחק, ויש לנו משחק קשה מאוד בטרנר, נגד קבוצה מצוינת, ואנחנו רוצים לבוא ולהמשיך את היכולת היותר טובה מהמחצית הראשונה נגד הפועל תל אביב, לשפר את הדברים הפחות טובים מהחצי השני, ולעשות ניצחון בטרנר, לקחת אליפות, לחגוג כמו שצריך, כמו שמגיע לנו, ולהסתכל כבר על המטרה הבאה. כן, מחר משחק חשוב מאוד נגד היריבה שלנו לצמרת. עשינו משחק מאוד מאוד טוב נגד הפועל תל אביב, אנחנו רוצים להמשיך את המומנטום שאנחנו נמצאים בו, נעשה קודם כדי לנצח ולחגוג.